טוב, אנחנו שוב נפגשים עם ציפורן חודרנית. זו ציפורן חודרנית קלאסית, מאוד קשה מבחינת חוזק שלה. אנחנו נעשה את הפעולה ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם וללא תחבושות. אם אני מחזיק לך ככה את האצבע, כואב? כן. בסדר, יופי. מצוין. כן, פשוט יש לך... פשוט יש לך ציפורן שהיא קצת חזקה. ממש, כן. קצת חזקה, אבל אנחנו נתגבר עליה. כן. היא חדרה לך פנימה. לא מעכשיו, כמה זמן? כמה זמן היא הייתה לך פנימה? ככה במצב כזה כואב? כן. כמה ימים טובים. כמה? כמה זמן? כמה ימים. הבנתי. טוב, בגדול אנחנו נעזור לך שלא יכאב לך הציפורן. כן. אנחנו הוצאנו, בעצם אנחנו סיימנו. שומע? אנחנו סיימנו את העבודה. אמרת לך שהפעולה היא מאוד קצרה, ואתה רואה, דיברת, אפילו לא הרגשת, לא עשינו זריקה ולא כאב ולא, מה אמרנו? ללא דם. מה אתה אומר? אתה רוצה לראות קודם כל מה הוצאתי לך? כן, זה. אתה רואה את זה? זה מאוד דוקר. זה. אתה רואה? עכשיו מה אתה אומר? יורד דם או לא? לא. לא. אתה כבר מאמין לי. בוא נראה. וואו, איזה יופי. אין דם. אתה רואה? הוצאתי אותה מפה. שכן. אתה רואה, אין טעם להחזיר אותה למקום, נכון? שמת לב? כן. זה מה שדקר אותך. עכשיו יהיה לך הרבה פחות. אוקיי? כן. טוב, תודה שהייתם איתי. אנחנו עכשיו נסדר, ננקה. תודה, ונפגש בציפורן הבא, בעזרת השם. כל טוב, להתראות.